תראו, איך זה עובד? זה עובד ככה. כל קיבעון נוצר משקר ברמה הטיפולית. בן אדם אומר, אני משהו, והוא מזדהה עם צורה. יש לו בראש צורה של אני, לא, של נגיד של מישהו שאין לו כסף, שאין לו הצלחה, הוא מזדהה עם זה. עכשיו הוא אומר, שהוא אומר אני, הוא רואה רק את הצורה של ההפסד, הוא לא רואה גם את הצורה של ההצלחה, אוקיי? כי זה לא הוא. תקשיבי, שהוא נולד, הוא אמר את המילה אני, הוא לא חשב על עצמו כלוזר. הוא חשב על עצמו כעל סופרמן במקרה. עכשיו זכרוני, כל אחד כשהוא נולד, הוא הלך לבדוק אם הוא סופרמן או לא. הוא לא אמר מה, אבל אני סופרמן. היה לו בראש את האופציה שהוא סופרמן, והוא גם ניסה גם לבוא דרך הקיר. הוא ניסה הכל. אני בתור ילד זוכר. עד שהוא לאט לאט התרגל, לא, לא. ניסיתי לעשות, זה לא עבד. אני אמר לי, טוב, אני לא סופרמן. זהו, ולא עבד שהוא לאט הסופרמן. זה רק לא יודע איך. זה של העני, שבן אדם, נגיד, שהמטופל מתכוון אליו. או אני אפילו, אני שאני מתכוונת אליו, כשאני אומרת אני, זה צבר של... כשאת אומרת אני את מתכוונת לשני דברים, גם למה שאת מכירה בעצמך וגם למה שאת חושבת שאת יכולה להיות. כשאת אומרת אני את מתכוונת למה שאת מכירה, פלוס למה שאת חושבת שאת יכולה להיות. אוקיי? עכשיו, אבל הבן אדם הוא משקר, הוא מחייב את האפשרי. אפשרי שאני אהיה לוזר, אפשרי שאני אצליח. אבל הוא אומר, לא, מחויב שאני אהיה לוזר. הוא אומר, רק זה אני, רק. אל תגיד לי שגם יש נוסף. בדיוק מה שדיברנו במפגש על היש והאין, יש שולחן, אין שולחן, הוא נאחז. רק יש, רק שולחן, רק הפסד, רק כישלום, רק. רק זה אני. עכשיו, איך מביאים את הבן אדם להצלחה? קודם כל, גורמים לו, בדיוק כמו במהלך של היש שולחן. קודם כל תבין שגם אין, אחר כך תבין שזה אחד. קודם כל אומרים לו, אוקיי, אתה אומר שרק זה, רק זה אתה, אני קיוט, כי שלום, לא זה, אוקיי, סבבה, בלבלבל. עכשיו בוא נעשה. דבר ראשון, קודם כל אומרים לו, אני רוצה לספר לך סיפור, להכיר לך עוד אני. יש שתדע לך שיש עוד אני נוסף, מישהו כמוך בעולם אחר, יקום אחר. מישהו אומר, לא, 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 פה, לא אתה, אנחנו לא מדברים עליך, תירגע, אתה לוזר, אל תלחץ, אנחנו לא מלחיצים אותך, אתה לא צריך ללכת לעבוד, שם בבית. תתפרנס מהקצבה. עכשיו. אבל בוא נספר לך סיפור, יש יקום אחר, אתה רואה שם בכוכב בירח, יש שם מישהו שהוא בדיוק כמוך, בדיוק אותו דבר, והוא עוד אני נוסף. שהוא אני שכן מצליח, שכן עושה, שכן ושכן ושכן, זה והוא מאוד דומה לך. יש קודם כל מספרים לו על קיומה של האופציה השנייה, כאופציה. זה מתחיל ככה, הוא, תראו, בן אדם שהוא נולד, יש לו אופציה להיכשל ויש לו אופציה להצליח. עכשיו הוא, מסיבה כזו או אחרת, הצליח או נכשל, נגיד שהוא נכשל. אז הוא מתחיל להזדהות, אני שווה כישלון, אני שווה רק כישלון, אני רק כישלון. קודם כל, מספרים לו, תקשיב, יש אופציה להצליח. כן, את אופציה כזאת, לא אתה, לא מדברים עליך ביחד, יש אופציה כזאת, אוקיי? יש אופציה משהו. אחרי שהוא הכיר את האופציה כאופציה, עכשיו מתחילים להגיד לו, עכשיו מתחילים להטיל ספק, קודם כל שהוא רואה את האופציה, הוא רואה אותה, הוא מבין אותה, חושב עליה, מבין את האופציה, אבל לא עליו, על השכן. עכשיו מתחילים להטיל ספק באחיזה שיש לו בראש בין המילה אני לבין הכישלון. זאת אומרת, יש לו חיבור בראש, אני, כישלון, אני פלוס צורה של כישלון, הוא חיבר אותם. נותן לו, אתה בטוח שאתה כישלון? אולי אתה פה. אתה בטוח שאתה פה? אולי אתה פה. אתה בטוח שאומר, איך אתה יודע שאתה כישלון? מה זאת אומרת, כי אני נכשל. האם זה שאתה נכשל זה אומר שאתה כישלון, או זה אומר שעד כה נכשלת? לדוגמה, מבינה? כמו, לא הצלחתי, אתה בטוח שאתה לא יכול להצליח או שעד עכשיו לא הצלחת? אף פעם לא הצלחת, הצלחת קצת, לא הצלחת בכלל, הצלחת ביחס למאמץ, אולי תתאמץ יותר, תצליח יותר. ואז מנתבים אותו מפה לפה, זאת אומרת, שלב ראשון, תעשה לו היכרות עם המשלים שלו, הוא חובד שהוא מוגבל. תעשה לו היכרות עם המשלים, תספר לו על האין שכל, על העושר, על הלא, לא משנה, משהו, תספר לו על המשלים. אחר כך תתחיל להטיל לו ספק בחיבור. כי הוא בעצם, כי אם יש שתי צורות, אז למה הוא חושב שהוא דווקא זה? הוא בעצם משקר, הוא אומר, אני זה. לא נכון, אולי אתה זה, איך אתה יודע שאתה זה? תתחיל לבדוק למה אתה חושב שאתה הצורה הסופית הזאת, אז מטילים ספק. ומה האמת? האמת היא שהוא לא רק הצורה הסופית הזאת, הוא פה, והוא לפעמים פה, לפעמים פה. מה האמת? יש בן אדם שהוא הצלחה או כישלון? אין. יש בן אדם שהוא פעם מצליח, פעם נכשל. הוא פעם טוב, פעם רע, פעם... אין מישהו כישלון או הצלחה. זה רק צורות של דבר אחד. אוקיי?
לכן, הבן אדם, עכשיו, מה הטעות של, של המטופל? שהוא אומר, אני שווה כישלון. הוא משקר, אומר, אין אופציה. הוא אפילו לא יודע, הוא הרבה פעמים אפילו לא יודע שיש אופציה להצליח. אין אופציה, לא נכון, אני רק כישלון. לכן, אסטרטגית, קודם כל, דרום לו לדעת את קיומו של אופציה נוספת. קודם כל, שידע שיש עוד אופציה כזאת. לא עליו, בלי לחץ, כי זה מלחיץ אותו. אתה יכול להחליף... כי זה עוצר לו מחויבות, אה? אתה יכול להחליף בין שני במכה? מה לעשות? זאת אומרת, להביא את ההצלחה של זה לתוך הלוזר במכה, שפתאום... כדי לעשות... זה תהליך יותר מורכב. זה תהליך לחבר. אי אפשר. קודם כל הוא צריך להביא את זה לרמת המודעות, ואחר כך לקחת צעד אחד אחורה, ואחר כך להתחבר לפה. זה בדיוק מה שאני עושה איתו עם האלוהים. דומה, הוא אומר, השכל שלי מוגבל. אוקיי, במה הוא מוגבל? הבנו. זה הלא מוגבל. עכשיו תסתכל מפה. אז אתה יכול מפה, מפה. זה אותו תהליך תמיד, זה תמיד אומר, בן אדם אומר אני מפחד, בן אדם אומר אני מפחד, אוקיי, אתה מפחד? אוקיי. קודם כל נסביר לו מה זה אומר לפחד, מזה הוא הבין מה זה אומר לא לפחד, ואחר כך נסביר לו שהוא יכול להיות בלפחד אבל לא לפחד, זה תמיד אותו דבר. ואם יהיה לו מספיק שכל והוא יהיה כבר פה, אז הוא יבין שזה לא משנה אם אני מפחד או לא מפחד, כי אם אני כבר יכול לבחור מה אני רוצה, זה כבר רק אכפת לי איפה אני נמצא. אני בוחר אם אני פה או פה, זה כבר לא משנה איפה אני נמצא. זאת אומרת, זה נכון שזה לא מחויב. הוא כרגע בוחר, את כרגע בוחרת. זה לא מחויב, לא, זה... מחויב, מחויב. זה מחויב שיש לך בחירה? כן, את כרגע בוחרת הכל. עכשיו, אני אומר לזה בוודאות, והיא תצטרך לבדוק. ואם אני אגיד לך מחויב שיש בחירה? אז הוא את. חייב שיש בחירה. מה הכוונה בחירה? צריך לשאול מה זה בחירה. אתה תפקח איתי ותגיד לי... אין בחירה? לא, אני לא אתווכח. תגיד לך, נכון, יש בחירה. אוקיי. כי לא תמיד בני להתווכח. טוב, תקשיבו, אני ניסיתי להסביר, שכל מה שאני, תקשיבו, אני רוצה להסביר משהו. אנחנו פה מלמדים את הטופ לבל של ההצלחה בעולם. יש לך 30 שקל אוטובוס אחרי? אנחנו מלמדים את הטופ לבל. מה זאת אומרת מלמדים את הטופ לבל? כי אם ניקח את סך כל תהליכי ההצלחה וננתח אותם ונשתמש בהם מה זה מקסימום הצלחה? להיות אלוהים. זה המקסימום ההצלחה האפשרי. ואני לוקח את כל שיטות ההצלחה האפשריות, את הפרינציפ שלהם אומר לך על, על ההצלחה הכי גדולה. זאת אומרת, אם את תנתחי איך אני, באיזה אסטרטגיה אני מנסה לגרום לו להצליח לחוות שהוא אלוהים, אז באסטרטגיה הזאת אני יכול, זה הרבה כבר יותר קל לגרום למישהו להצליח ללכת לעבוד. למרות שזה לא, שאמרתי הרבה יותר קל, זה גם בטלו מאיזה זווית, אבל אמרתי זה אותה אסטרטגיה. זה היה שם שיפה, נגיד זה פעם באיזה תיאטרון בובות, שהיה איזה מישהו, שכאילו, אותו בן אדם, או שהוא עם ה... זה, או עם ה... הוא כאילו היה עושה הצגה, הצגה כאילו בזה, ולא רואים אותו, וכאילו, אם הוא משחק עם המריונט, כל יד היה זה, וכל אחד היה זה. זה היה אותו בן אדם בעצם, שזה היה נראה כמו שתי צורות, סתם דבר זה. הבנתם? בואו נסביר עוד פעם. כל מה שאני מסביר לו פה על הצלחה, את מבחינה תהליכית, זה אותו תהליך לגבי כל דבר. אותו תהליך, קודם כל להבין, זה תמיד כמו נגיד שעכשיו הסברתי לו, זה אותו דבר. הוא מזדהה עם אני אחד, כי איך אתכם יודע שאת אמרת, שאת אמרת שהתובנה שלך זה שיש עוד אני שאת יכולה להזדהות איתו. זה בעצם כמטופל. לא, שכנראה שיש עוד אני שצריך לשאול. זאת הפריצה דרך שאת יכולה לעשות בטכניקה הזאת לאלה שאת מטפלת בהם. קודם כל... קודם אני צריכה להצמיד לעשות את הפריצה דרך הזאת. אולי הפוך. אולי קודם את צריכה לגרום להם ואז לעזור לך. אני כבר עזור להם עכשיו במבינה. אולי את מבינה חלקית, ואם תסביר להם את מה שאת מבינה חלקית, זה יגרום לך להבין יותר. למה החלטת שאת צריכה קודם אחר כך? אולי הפוך. אולי תקריא את מה שאת מבינה חלקית, תנסי להסביר את זה להם, את מה שאת מבינה חלקית, וזה יגרום לך להבין את עצמך יותר. את עכשיו מדובר עוד פעם מזדהית. אני חייבת קודם אני ואחר כך הם, מזדהות. אולי לא, אולי קודם הם ואחר כך את, אולי הפוך. אולי זה לא משנה בכלל, אולי אפשר גם וגם. כל פעם שאת מרגישה שאת נעולה על משהו, זה מה שמגביל אותך. שאומרת, לא, קודם אני אחר כך הם. אולי זה מה שמגביל אותך להתפתח, אולי צריכה קודם הם אחר כך את. אולי זה לא משנה, אולי זה במקביל. אני אגיד לך משהו, נגיד הבחור הזה שאתה לבחירות. מישהו, לא משנה, מישהו. נו. אוקיי. מישהו מטופל שלך. איפה הוא גר, סולנו? לא משנה, לא. הבעיה, אני חושבת שהבעיה שלו זה שהוא לא מצליח להנהל עד שום דבר. זאת אומרת,
החשיבה היא כל כך מפוזרת והכל כל כך אפשרי, והאגו כל כך, זאת אומרת, המבנים האלה, אני חושבת שהם עוזרים. המבנים שמגבילים אותנו כביכול הם גם מאוד עוזרים. בן אדם שהוא מפורק לגמרי, שאין שום אמת, אין שום משפט שהוא לא יכול לסתור אותו בשנייה שהוא אומר אותו, הוא לא מצליח לחיות. אני חושבת שזה בגלל זה. תקשיבי, בסופו של דבר, את אומרת עכשיו הפוך, את אומרת לא. יש אנשים שהם סובלים מפיצול אישיות, הם מתברדקים, 30 ישויות, 100 ישויות, 900 ישויות, מיליון ישויות, נכון? אבל יש, אבל מה, למה הם סובלים? לא בגלל שהם לא מצליחים להזדהות, בגלל שהם מזדהים וסובלים מכולם. זאת אומרת, כי אם אתה לא מזדהה בכלל, אז מה אכפת לך מה אתה? אם אתה בכלל לא מזדהה, אז למה אתה סובל? אז תהפוך גם את הסבל. אם אתה בכלל לא מזדהה, אז קח את המחשבה שאומר לך רע לי, ואותה תהפוך. למה אתה מזדהה דווקא עם הסבל? אם אתה באמת לא מזדהה בכלל, אז אל תזדהה עד הסוף. לא, אבל אני רוצה להזדהות. אוקיי, אז תחליט. יש לך שתי אפשרויות. או שתשנה את האני שלך, ובתוכו תתחיל להזדהות עם ישות מוגדרת, או שתוותר על האני שלך, ותזדהה עם שכל אחר שאומר, לא אכפת לי שאני לא מצליח להזדהות עם ישות מוגדרת, או שתתרגל לסבול. עוד פעם. בן אדם שסובל נגיד מפיצול אישיות. נגיד, בסדר? יש לו כמה אפשרויות. אפשרות אחת, לסבול מפיצול אישיות עוד יותר, ולהתחבר לישות שאומרת, לא אכפת לי שאני סובל מפיצול אישיות. אוקיי? זו אופציה א'. אופציה ב', לגרום לעצמו להפסיק לו בפיצול אישיות. אופציה ג', להתרגל לזה שהוא הולך לסבול הרבה זמן בפיצול אישיות. אתה הבנת את המהלך? בן אדם סובל מזה שהוא לא יודע לקבל החלטה. מזה שהוא לא יודע להגדיר את עצמו. תשובה. אופציה אחת, תגדיר את עצמך עוד יותר פחות. כאילו זה שאתה לא יודע להגדיר את עצמך זה טוב, תגדיר את עצמך עוד יותר פחות. תגדיר את עצמך למקום שבו לא אכפת לך אם אתה מגדיר את עצמך או לא. כאילו אתה עדיין מגדיר שאני חייב להגדיר. אז לך עוד צעד אחד אחורה, ותזדהה עם הישות שאומרת אני גם לא חייב להגדיר. נכון? עכשיו אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה, לא יכול. אוקיי, אוקיי, יש את הכיוון ההפוך. זה או שתתחיל להגדיר במה אתה עובד. תראי, דוגמה, בן אדם לא יודע במה לעבוד. הוא אומר, אני לא יודע במה לעבוד, לא יודע לעבוד בזה, לעבוד בזה, לא יודע מתלונן. תקשיב. או שתגיד, עכשיו למה יש לו קונפליקט? כי הוא מגדיר שהוא רוצה לעבוד, והוא לא יודע במה הוא רוצה לעבוד. הוא צריך להגדיר. בדיוק, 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 בדיוק. אז או שתגדיר פחות, ותגיד, אני גם לא חייב לעבוד, ואז גם זה לא משנה שאתה לא יודע במה לעבוד, או שתגדיר יותר, אני חייב לעבוד, אבל אני גם אגיד במה אני רוצה לעבוד, או שתתרגל לזה שאתה הולך לסבול. זה כאילו במקום להתאים את עצמך למציאות, אתה פשוט מתאים את המציאות אליך. אתה מחליט מה... אתה מחליט את ההגדרות... אם זה נשמע לך מגניב הדבר הזה, אז אני בעד. אני אסביר עוד פעם. בן אדם אומר, אני רוצה לעבוד ואני לא יודע במה, והוא סובל. אני אומר לו, תקשיב. או שתגדיר במה אתה רוצה לעבוד, ואז לא תהיה התנגדות עם זה שאתה רוצה לעבוד, או שאל תגדיר שאתה רוצה לעבוד, ואז לא תהיה התנגדות מזה שאתה לא יודע במה אתה רוצה לעבוד, או שתתחיל להתרגל לסבול. זהו, ואם לא מתאים לך, יש כותל המערבי, תלך להתפלל. אוקיי? זה... אתה, אבל זה מאוד פשוט. זה או שתבטל את ההגדרה שאתה חייב לעבוד, או שתגדיר יותר במה אתה רוצה לעבוד, או שאל תתלונן, זה שאתה סובל. מי בא לך להתלונן, לך שם תתלונן, מי משעמם לי, אני אקרא לך דבות להתלונן אצלי. אליעד, המקור של הסבל זה הישיבה לגדר? זה הכל... לא, זה שאתה שם על הגדר זה סבבה, אבל אתה שם על הגדר באמצע הכניש. אתה רוצה לשאול אם אתה יושב על הגדר בחוץ, אין בעיה. כי אם אתה יושב על הגדר, מסתכל על העולם, אין בעיה. הבעיה היא שאתה יושב על הגדר, אבל הגדר מוקמת באמצע הכביש, אתה מבין? זה... לא, התכוונתי שאתה לא לכאן, לא לכאן. אתה כל הזמן באמת בשני הסבל, שאתה לא לוקח שום צד ל... או שתחליט, בזה אני עובד, וסגור עניין, ואז לא יהיה התנגדות אם אני רוצה לעבוד, או שתחליט... תגיד, לא, כמו שאתה לא יודע לקבל החלטה במה אתה עובד, למה אתה יודע לקבל החלטה שאתה רוצה לעבוד? אם אתה אומר, לא, אבל אני לא יודע אם זה טוב וזה, ומי מחש שלעבוד זה טוב, כך עוד צעד אחד אחורה שאני גם לא יודע אם לעבוד זה טוב. לא, אבל לא יכול. אוקיי, אז או שתחליט במה אתה עובד, תגדיר, או שתגדיר יותר, או שתגדיר פחות, או שתגדיר יותר במה אתה עובד. או שתגדיר פחות שאתה לא, שלא אכפת לך אם אתה עובד או לא, או שתסבול מזה שיש לך קונפליקט בין זה שאתה מגדיר שאתה רוצה לבין זה שאתה לא יודע להגדיר מה אתה רוצה. זה אין פה, יש עודף אופציה? איזה עוד אופציה יש? יש עוד אופציה? מה הבנת? מה שלוש אופציות? או שתגדיר שאתה לא חייב להגדיר. אוקיי. לא? זה אחת מהאופציה? גם, כן.
והייתה שם, או שתמשיך לסבול. מה זה הייתה שם? עכשיו הבן אדם הזה ספציפי. אני רוצה להתחיל במה שעבר. הבן אדם הזה ספציפי, או כל אחד אחר, אני מסביר לו את חוקי המשחק. אני אומר לו, תקשיב. אתה רע לך בחיים, כי יש לך התנגדות בין אני יודע שאני רוצה להצליח, לבין אני לא יודע איך להצליח. אני רק מסביר לו את החוקים, לא תקשיב. יש לך בעיה, מסביר לך למה יש לך בעיה. כי יש לך קונפליקט בתוכך. אתה גם רוצה להצליח, אתה גם בטוח בזה, אתה גם לא יודע איך, אתה לא בטוח איך. לכן, או שתמשוך את עצמך לכיוון של אני מתחיל להצליח, או שתמשוך את עצמך לכיוון של אני מוותר על להצליח, או שתסבול. זהו. זה האמת. רגע, אבל מה עם האופציה של תמשוך את עצמך לכיוון של להצליח? זה להשאיר אותו במקום שהוא תכף. לא, או שפשוט תקום בבוקר, תבחר עבודה ותתחיל לעבוד. או שאל תתלונן על זה שאתה לא עובד, או שתסבול מזה שאתה לא עובד ואתה גם רוצה לעבוד. מה אכפת לך מהבן אדם הזה? מה אכפת לך שאכפת לך? טוב, חברים, עשינו הפסקה ונמשיך.